היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. בסרטון הקודם הראיתי לכם איך מכינים עוגה חגיגית כשרה לפסח ופרווה. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים את המאכל האהוב מכל הזמנים, רק שהפעם כשר לפסח, ואני מדברת על הבורקס. כן, כן, שמעתם נכון, בורקס כשר לפסח וללא גלוטן, שעשוי מדפי אורז, כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערה נשים גבינת שמנת 5% וביצה. נערבב היטב ונוסיף 120 גרם גבינת מוצרלה, 60 גרם גבינת צהובה ו-60 גרם גבינת פטה. אפשר להשתמש גם בגבינות אחרות לפי הטעם. נוסיף תבלינים, אני השתמשתי בפלפל שחור, ריקוז מוסקט, אבקת שום, מלח והוספתי תימין. נעבוד על משטח מרוח בשמן זית. ניקח דף אורז שנראה כך. נטבול 3 שניות במים ונניח על משטח העבודה. נזלף את הגבינה ונקפל בצורה הזו. ומכאן למשולש. ועוד אופציה מתוקה, רול נוטלה. טובלים שוב דף אורז, ממלאים בנוטלה וסוגרים בגלגול. אפשר לעשות ככה גם אם תערוב את הגבינות, איך שנוח לכם. מעבירים למגש עם נייר אפייה. על הנוטלה שמים אבקת סוכר. את הבורקס נמרח בשמן, שמתי תימין וסומסום, אפשר לשים מה שאתם אוהבים. נאפה ב-180 מעלות, את הנוטלה 45 דקות ואת הבורקס כשעה. נקרר על רשת וטדאם! את הבורקס אפשר להגיש עם שמנת חמוצה ועל המקלות נפזר אבקת סוכר. ימי! טוב, אז הפעם אין מבחן הטעימה, כי אפילו לא עבר 5 דקות והכל חוסל. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. תודה רבה שצפיתם, שיהיה לכם חג פסח שמח, ונתראה בסרטון הבא.